לבדוק ש... ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. רגע לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכיר לכולם, טלפונים, לחבות, את האמת שלא לכולם יש פה קליטה, אז זה כבר חוסך חצי מהבעיות, ובכל זאת, ככה כל מי שיכול נשמח שיעביר. כן, להבין. טוב, אז ערב טוב, ברוכים הבאים, אני אביעד, מנהל בית ספר שדה שער הגיא. אני שמח להיות כאן איתכם. אני אתחיל... מה? בלי המיקרופון יותר טוב? לא, יש שם מישהי שעבדתי איתה לפני והיא אמרה שיותר טובים. אז... טוב, אז אנחנו נתחיל. עד 1988, שבמקרה זה גם השנה שבה נולדתי, המקום כאן בית ספר שדה נקרא בית ספר שדה רמות שפירה. ב-1988, אחד המנהלים שהיה כאן, משה חרמץ, החליט שראוי לקרוא למקום הזה באיזה שם אחר שקצת יותר מאפיין את המקום. והתלבטו, אפילו עלה איזה מחשבה למצוקי כיסלון, יש מצוקים כאלו כאן באזור, ובסופו של דבר הוחלט לקרוא למקום שער הגיא, בית ספר שדה שער הגיא. ובית ספר שדה שער הגיא, מאותו רגע, השם לא רק הפך להיות שם, אלא זה הפך להיות ל-DNA, זאת אומרת, תש"ח, מלחמת העצמאות, לוחמי תש"ח, הכל הפך להיות לחלק בלתי נפרד מהמקום. ועם השנים עברו כאן מספר לא קטן של מדריכי טיולים, בנות שירות, שינשינים ועוד ועוד. ובין השאר, היה גם אחד... שהגיע, אחד שהגיע, כן, אביחי ברג. אביחי ברג גם הגיע לכאן לפני אי אלו שנים, וככה אני רק רוצה לתת באיזה קמצוץ של דברים מעבר לעובדה שבאנו לכאן יותר מלכבד את אביחי ואביחי, אני מרשה לומר את זה, יותר מלכבד את אותך, באנו לכבד את דור תש"ח. אז לפני חצי שנה ככה דיברתי עם אביחי, יש פה איזה מסורת כזו של... פעם בשנה עושים מה שנקרא מרתון תש"ח. מרתון תש"ח זה אומר שבוע שבו לומדים על תש"ח, נפגשים עם לוחמים, יוצאים לשטח ועוד ועוד, כדי באמת לחוות את תש"ח, כדי שאנחנו כמדריכי טיולים נוכל להיות, אנחנו כמדריכי טיולים בבית ספר שדה שער הגיא נוכל להיות מדריכים טובים יותר ומחוברים יותר לדבר שאותו אנחנו מעבירים לא מעט. וכשדיברתי עם אביחי לפני חצי שנה, אז אמרתי לו, כן, המסורת הזו, ואז הוא אמר לי, אתה יודע, זה לא באמת איזה מסורת לפני 40-50 שנים, זה כשאני הגעתי לכאן, אז התחיל המסורת הזאת, ומאז זה מתגלגל. אז ככה, אביחי, היום אנחנו באים ומכבדים אותו, ומכבדים את דור תש"ח עם הספר הזה, אבל אני חושב שבמהותו של אביחי לפני 15 שנים ויותר, החיבור שלו לתש"ח התחיל. לפני שנתחיל את הערב, אני רוצה להגיד מספר תודות. אז קודם כל, תודה לכם שהגעתם מקרוב ומרחוק לכבד ולהוקיר ולהכיר את דור תש"ח. להוצאת סלע מאיר, את האמת שהיה אמור להיות כאן דביר שוורץ, שהוביל את כל התהליך הזה של הוצאת הספר. מפאתי, כן, עדיין יש קורונה, אז מפאתי קורונה לא יכל להגיע. יש את, רציתי להגיד תודה למכינת תבור, קודם כל שהגיעו לכאן, ככה החבר'ה ממכינת תבור הגיעו, וזה לא לחינם, זאת אומרת זה חלק בין מצד הנתינה לספר, וחבר הכנסת עמיחי שיקלי נמצא כאן, שהוא ראש המכינה היעד לפני אי אלו זמנים, אבל בעצם העובדה שהם באו לכאן באמת לבוא וגם להיות חלק מהסיפור. אני רוצה להגיד תודה לצוות שער הגיא, זאת אומרת, צוות שער הגיא, אני יכול לומר, בנות השירות של השנה, אבל אני חושב שזה הרבה יותר מזה, זה לאורך השנים. בסוף אביחי, וגם אני יודעים להגיד, וכל מדריכי הטיולים הבכירים ביותר יודעים לבוא ולהגיד שמי שבסוף מעצב את הדמות הזאת שנמצאת למעלה, זה לא האדם עצמו, אלא מי שנמצא מתחתיו, זה... נקרא לזה בלשון הצבאית הפקודים, הם אלו שהופכים את המפקד לטוב יותר. אז תודה רבה, תודה רבה לכל הצוות בהווה ובעבר.
ותודה אחרונה ללוחמי תש"ח, יגיעו כאן בהמשך מספר לוחמים, בינתיים נמצא איתנו יצחק פרידלנדר, בהמשך יגיעו עוד מספר לוחמים ונכיר ונוקיר ונוקיר להם. אני רוצה להזמין כבר את הדובר הראשון שלנו, את חבר כנסת עמיחי שיקלי, שיספר לנו על יגאל אלון, אבל מעבר ליגאל אלון יספר על מהי מנהיגות ומהו מצבי ומהו מדינאי, אבל מעל הכל מהו בן אדם גדול. אז אני מזמין את עמיחי. לא בדובה הזה. אתה לא בדובה. זה שלי. ערב טוב, שלום לכולם, שמי עמיחי שיקלי ובאמת התואר חבר כנסת הוא טרי לי. אנחנו פה, אני פה גם בכובע של עד לא מזמן מנכ"ל המדרשה למנהיגות חברתית תבור, שחניכי המכינה נמצאים כאן והיינו שותפים גם בצניעות, בתמיכה בהוצאת הספר הזה. אני רוצה לומר מילה אחת על המפגש הראשון שלי עם עמיחי ברג ומילה אחת על מקום, מילה אחת נוספת על הפעם האחרונה שהייתי כאן במקום הזה. אז מילה אחת על אביחי ברג, למיטב זיכרוני הפעם הראשונה שהיה לנו פגישה משמעותית זה היה בקריית ענבים, שהוא ליווה אותנו ליום הדרכה מלא, יומיים בשטח בעקבות תנשי תש"ח, וביומיים האלה זכינו לפגוש את חיים ואליזה גורי באחת הפגישות האחרונות, ואמרנו לחניכים, גם אם לחיים גורי קצת קשה לדבר וקצת קשה היה להבין אותו, כדאי שתדעו, אתם זכיתם לפגוש את חיים גורי, ויבוא יום ותעריכו את העובדה שפגשתם ושמעתם את חיים גורי בכבודו ובעצמו. וזה היה המפגש הראשון שלי עם אביחי, מאז שמרתי אותו בטלפון בתור היורש של חרמץ. אמרתי, יש את חרמץ, שהוא הטופ, וזה הבא בתור, מבחינת הידע והבקיאות. אגב, גורי באותה הזדמנות, הוא לא דיבר הרבה, אני זוכר דבר אחד שהוא אמר, הוא פשוט, וכתבתי את זה גם במבוא הקצר לספר, הוא פשוט צוטט את אלתרמן, שזה היה יפה, כי גורי יש לו מספיק שירים משל עצמו, אבל הוא בחר לצוטט את אלתרמן, והוא אמר את הדברים הבאים, ההיגיון גזר לשווא, הפחד סך, נחתם דיננו, חשבון המלחמות הקר ירק בבוז אל מול פנינו, פלדת אנגלים ואש ערבים צבחו אתכם נחרי הברך, ולנו רק מניין רובים, אבל עברנו את הדרך. אלה היו דבריו, זה מה שאני זוכר, ככה נותר המפגש היחידי שהיה לי עם חיים גורי, ואמרתי, אני כולי תקווה שיום יבוא וידוע הנוער ידע להעריך מי זה האיש הזה, ג'ורי, שהם זכו לראות אותו פנים אל פנים. הפעם האחרונה שהייתי כאן היה במילואים, שבת מפקדים, זה גם מהווה איזשהו מקום נופש, מפוקפק, אבל מקום נופש למילואים, ובבוקר יצאנו פה למשלט המסרק ברגל, והיה לנו סיור עם בחור שהסביר על עצי האורן, והוא אמר שעצי האורן הם מאוד מאוד בעייתיים, כי עצי האורן, התוחלת חיים שלהם מאוד קצרה, כיוון ששורשיהם מתפזרים לרוחב ולא חודרים לעומק הקרקע. והוא מדבר על אורנים, ואני אומר, וואי, זה בדיוק החוויה שלי מצעירי ישראל. הם שולטים בכל מה שקורה בעולם, אבל בעומק, ציונות, יהדות, דווקא בעומק, יש לנו בעיה. ואני חושב שהספר הזה ודרך אין אחרת הוא עוד צעד של תיקון עולם, במובן הזה של לאפשר לדור הצעיר
גם מכיוון שהספר הזה כתוב בשפה קולחת, בשפה בהירה, בצורה מאוד קצרה, תמציתית, ואני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים בספר הזה. ודבר שלישי, אלא אם כן אני פוזל, נראה לי נמצא פה מורי ורבי אבי לבסקי, נכון? שהיה מנהל בית הספר התיכון שלי כשהייתי נער, והיה אז מבחני הדסה ולא קיבלו אותי לאף בית ספר, אבל אבי פתח את שערי בית הספר בפניי, ואני חייב לו תעודת בגרות. אז זה אני צריך לומר את זה out loud. ככה, יש אנשים שלפעמים ככה נותנים, מאמינים בך כשאתה קטן ועם ציונים לא טובים במבחני הדסה. אני זוכר, היועצת אמרה לי, תלך תלמד מגרות, לא תוכל ללמוד באוניברסיטה. ככה, מצטער שסטיתי מהנושא, אבל זהו, לענייננו. אז כפי שאמרתי, זה מאוד משמח ומרגש להיות בערב החשוב הזה להשקת הספר ודרך אין אחרת. במבוא קצרצר שחיברתי לספר, הבאתי את דבריו של ברל כצנלסון, זה מתחבר למה שדיברנו קודם. אומר ברל, אמר חכם רומאי, אין מידה מגונה בעולם מכפיות טובה שהיא אם כל חטאת. אותו חטאת נתכוון לכפיות טובה שבין אדם לחברו, על אחת כמה וכמה כפיות טובה של הכלל אל רבותיו, אל אלה שרצו לפניו במדבר ופתחו לפניו שערי חיים, ועודה, הנני מלא פחד, שמה גם בתוכנו, אין אנו יודעים להחזיק טובה לאלה שנתנו לנו את חייהם וגם את חיינו, שציוו לנו את החיים שזכינו להם. ובעיניי, הספר הזה הוא כל כולו, בראש ובראשונה, הכרת הטוב לאותו דור לוחמים מופלא, שהעניק לנו את מדינת ישראל, פשוט ככה. הפרק ה-13 בספר עוסק בקרב הקסטל ונושא את השם הכל כך מפורסם למי שמכיר את מורשת תש"ח, תוראים לסגת, מפקדים נשארים לחפות. ולא יכלתי שלא לשים לב שאנחנו מדברים ממש באותם שעות שבהם נטמן באפר, כמו שמתואר בשיר קרב הראל, נטמן באפר אותו מפקד שמעון אלפסי. הוא נהרג כמה ימים קודם לכן בקרב הקשה והאחרון, קרב הנסיגה מהקסטל, בשמיני לאפריל, והוא נקבר במעלה החמישה, ולאחר מכן בעצם גופתו הועברה להר הרצל. ובמהלך הקרב הוא אמר את הפקודה האלמותית, המפקדים, את תוראים לסגת והמפקדים יישארו לחפות. כתב עליו הסופר יורם קניוק, שהשתתף בקרב כאחד התוראים, אמר ככה, הייתי בכיתת הפלמחניקים שהוצבה על הקסטל לתגבור כוח אחי שהגן על המקום לאחר כיבושו. בבוקר עלו עלינו מאות ערבים בפאזה המונית, ראיתי פתאום את שמעון אלפסי, אותו הכרתי, מזדקף וצועק את הקריאה, תוראים לסגת, מפקדים נשארים לחפות, אנחנו היינו התוראים, שמעון ועוד מפקדים רבים נהרגו על הקסטל. אחרי הקרב הכיתה שלי כבר לא הייתה קיימת, כל ימי חיי לא אשכח את המראה של אלפסי עומד וצועק את הפקודה, אני חי בזכותו. אז יש כאלה שכשהם אומרים שהם העניקו לנו את החיים, לנו זה כאילו במובן הרחב, יש גם במובן הפיזי, הממשי, הקונקרטי. ובחרתי בדמות של אלפסי גם בשל התאריך 11 לאפריל, גם בשל המיקום ממש לא רחוק ממעלה החמישה והקסטל, גם בשם ממרתו שהיא תמצית רוח הפלמח, רוח של ראות, רוח של דוגמה אישית, רוח של פיקוד לפנים, אותם ערכים שיעשו לנכס צון ברזל לצהל כולו מאז ועד היום. ואין אדם, אין אדם שמבטא יותר את רוח הפלמח מאשר יגאל אלון, שגם אמירתו המופלאה היא כל כך מתחברת לערב הזה, כן? עם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. ובכל זאת הייתי רוצה לומר עוד כמה מילים, ואתה תעצור אותי כשצריך, המפקד, או אתה, כן? לפי הזמן שיש. אז אני
רוצה כמה מילים על האיש יגאל אלון. יגאל אלון, לדעת כל העוסקים במלאכת ההדרכה והמחקר של תש"ח, הוא בכיר מצביעי המלחמה הזו, בכיר מצביעי תש"ח, האיש שהוביל חלק ניכר ממבצעי ההכרעה, גם בצפון וגם בדרום. עמוס חורב אמר עליו 70% פקודו, וגם אחד מבחירי הפלמ"ח אמר 70% משטח מדינת ישראל חתום עליו יגאל אלון, מבאר שבע עד אילת. זה ככה, ועוזר בלי אצבע הגליל שגם כן חתום עליו. אדם שאישיותו המיוחדת משמשת עד היום למקור השראה, לא רק עבור מפקדי צה"ל, לא רק בפן הצבאי, אלא גם עבור מחנכים, ובוודאי מי שמבקש לחנך לאהבת ישראל ולאהבת הציונות. יגאל אלון נפטר ב-29 בפברואר 1980 בעיצומם של פריימריז מול שמעון פרס. הוא נפטר מדום לב. הוא היה במעלה, הוא עירך את שר ההגנה או שר החוץ המצרי, דעתי שר ההגנה, וחש ברע, הלך לבית החולים ונפטר. זה היה ממש סמוך לפורים, ופה אנחנו רואים תמונה מיוחדת, אופיינית, של אחד מאנשי הפלמ"ח, אחד מפקודיו, שמגיע לחלוק כבוד לאיש הזה עם דגל הפלמ"ח. ומבין כל התמונות שראיתי של הלוויה וכולי, התמונה הזאת תפסה אותי, כי כנראה שאותו פקוד חווה מה שגם עמוס חורב תיאר, את המפגש הראשון שלו עם יגאל אלון כתוראי. היה לו בעיות כלכליות בבית, לאביו היה מפעל, המפעל נקלע לקשיים, והוא ביקש 3 שבועות חופשה כדי לעזור לאבא שלו במפעל. זו לא בקשה סטנדרטית, גם היום זו לא בקשה שבהכרח תעבור בקלות. עמוס חורב, אומרים לו תפנה ליגאל אלון, הוא מגיע ליגאל אלון, ומה שהוא מתאר, הוא אומר, חוויה כל כך אנושית, הוא זוכר שהוא הניח לו את היד על הכתף, דיבר איתו בגובה עיניים, ברוך, בעדינות, והיה בו את מה שאומרים על דוד המלך. על דוד המלך נאמר, עדינו העצני, שעם אוהביו ומכריו היה עדין כתולעת, ועם אויביו היה מקשה עצמו כעץ. ובמידה רבה דמותו של יגאל אלון היא כזו, עם פקודיו הוא ידע להיות חברי ועדין ואוהב, ועם האויבים מאוד היה שווה להיות לא למול הקנה של יגאל אלון, כי איפה שיגאל אלון פיקד לא נשאר הרבה אחר כך. זה מי שבודק אחר כך דמוגרפיה של המרחבים שבהם הוא לחם. נשיא המדינה נבון, שספד לו לאחר מותו, אמר, נעקר חלק מנוף מולדתנו. בעיתונים נכתב, ראשנו אישך, כמובן כפרפרזה על המנון הפלמ"ח, אך ראשנו לא אישך, הפעם ראשנו אישך. בגין, שהיה לצורך העניין יריב פוליטי, אמר עליו, יגאל אלון הוא גיבור לאומי, זכויותיו לעם ישראל היסטוריות, ואני מאמין שכך יזכר העם בכל, יזכרנו העם בכל הדורות. אלון היה מפקד, לוחם, מחנכם ומנהיגם של לוחמים וגיבורים בישראל. שנינו יזמנו את שחרור העיר העתיקה. ואני זוכר עד היום, כשניגשנו שנינו אל ראש הממשלה המנוח לוי אשכול, ויזמנו יחד עם יגאל ידין את השיחה על שחרור ירושלים. זה מאוד מפורסם, כן, שאשכול אומר כזה ביידיש, אני לא זוכר איך אומרים את זה ביידיש, כן, אבל שזה רעיון לא רע. אז זה ככה איזה פרויקט משותף שהיה להם. וזה ממשיך, כן, אומר עליו רפול, נלקח מאיתנו אחד ממצביעי מלחמת הקוממיות, ממקימי הכוח הצבאי של היישוב העברי, ממייסדי הפלמ"ח, באמת לפיד שלאורו נמשיך במעלה היצירה של עם ישראל בארץ ישראל, כבוד לזכרו ותהילה למעלותיו. כמה מילים על שלבים יותר מוקדמים בחייו, כי אני חושב שבסופו של דבר כל אחד מאיתנו הוא בסופו של דבר מה שצ'רניחובסקי אמר, תבנית מולדתו, תבנית נוף מולדתו. אז קצת טופוגרפיה, זאת הטופוגרפיה, זו מסחה הסמוכה לכפר תבור, אנחנו רואים את כפר קמה ושרונה שעדיין איתנו, ועוד כמה כפרים קטנים שלא איתנו. קצת על מסחה, היא כפר תבור, נוסדה ב-1901, ב-1903 בעצת אוסישקין, עברה להיות כפר תבור. ב-1905 יצא מהמושבה אותו קול קורא, שהיה לאחד מסממני העיקר של צעירי העלייה השנייה, של יוסף ויטקין, ממחנכי הכפר,
כן, לצעירי ישראל אשר ליבם לעמם ולציון, שקורא להם לעלות לארץ ולעשות מעשה ציוני. במקום נוסד, הייתה אספת היסוד של ארגון השומר, ובסוכות 1918, לקראת סיומה של מלחמת העולם הראשונה, נולד בכפר יגאל פייקוביץ', בנם של ראובן וחיה, משפחת איכרים בכפר קטן, 30 משפחות סך הכל. יגאל אלון מתאר בפרוטרוט את קורותיו בספרו הקטן והמופלא, שהוא בעיניי חובת קריאה לחובבי הז'אנר, בית אבי. בית אבי, מילה אחת על למה יגאל. אנחנו מדברים על פחות משנה לאחר הצהרת בלפור, והשם אווירת הגאולה הייתה באוויר, והשם יגאל הוא בזיקה ישירה לתחושה שאפפה אז את העם היהודי, שהנה הנה אולי תבוא הגאולה. כן, פסקה אחת מתוך אולי קטע מהספר בית אבי, בכפר קטן של עיקרים עובדי אדמה, השוכן למרגלות ההר בצידו המזרחי והיפה, ראיתי אור עולם באוקטובר 1918. הכפר הערבי שקדם לו מסחה דבק גם בכפר מולדתי, הוא שירו הנודע של חיים חפר, כך נראה הרחוב במסחה יא חביבי. כן, זה המשך השיר. הנושא שם כפרי מעורר בי רגשות לב כל אימת שאני שומע. יגאל מתאר בהרחבה בספר את הסיורים שלו על הר התבור, אבל לא רק על הר התבור אלא גם על הגלבוע. הוא מתאר פה את סיור שהוא עשה לאנדור, ואיך הוא ככה דמותו הלכה שבי אחרי שאול המלך העצוב והאהוב מכל מלכי ישראל, והוא מספר פה חוויה מעניינת על מפגש שהיה לו עם שאול אחר, שאול צ'רניחובסקי, שמגיע כרופא למושבה, ובתור רופא הוא מספר, נותן הרצאה על שאול. הוא אומר, הייתי ילד ולא כל דבריו זכורים כמובן, אבל אני זוכר את עיקרם, ובייחוד את ההשוואה שערך בין דמותו של שאול לדמותו של דוד. צורו, אמר שאול המשורר, כמה גדול היה שאול המלך. את ההיסטוריה כתבו מלאכי הפנחה, אפשר להתווכח, בסדר, אבל כתבו מלאכי הפנחה של דוד, אבל אפילו הם לא הצליחו לגמד את קומתו. אם כך יצא דמותו מתחת ידיהם, קל לשער כמה גדול באמת היה האיש. אז ככה, אלון הוא איש של שאול, בהשראת צ'רניחובסקי. ומי שמכיר את הביוגרפיה שנכתבה על יגאל אלון, ביוגרפיה מופלאה, אבת קרס, אביב חלדו, אז היא יונקת את שמה משירו של שאול צ'רניחובסקי על אנדור. השיר נקרא אנדורה, על סוס קל אנדורה בא שאול המלך עד בעלת האוב. כן אדוני, הנני, נק ישמי באוב, צלע רואה הריני, על התא אש זוועות, בפינה קלחות, ושמות כל השדים ובלילה רותחת, ובמעגל הקסמים בגופרית משוח, שם יעמוד המלך ליבו לא ינוח, על התא אש זוועות, ממת השחת, ויזכור המלך את גבע ועלומיו, אביב חלדו, טרם יגדרו עוד שמיו, ותמונות מריבות עיניו תחזנה, קר נרחב יופיע, ופרות תירנה, ותכלת ומשחק, גם ריחות עדנים, אל תחת צללה, חסון כעלונים. כן, הוא מתאר את כל הסצנה הזאת, באנדור, שבה שאול נודע לו, שהוא הולך ליפול בקרב, שעם ישראל יפסיד, ובכל זאת הוא ממשיך. אז השיר הזה ככה הוא בעצם המקור לשמו. ועכשיו אני רוצה לומר מילה על אמא ועל אבא שלו. אז קודם כל, על אמא שלו חיה, היא בת למשפחה חרדית, מגיעה מצפת, המשפחה גם מצפת עברה לראש פינה, בראש פינה הקימו מלון, שלימים גם ישמש שמטה של הפלמח, והוא, אמו נפטרה כשהוא פחות או יותר בן 5, אבל הוא מעיד שהוא זוכר אותה כאילו, מה שנקרא כאילו זה היה אתמול, זוכר אותה בבהירות, ומאוד מדגיש את העדינות ואת הרוח שלה. ואני חושב שכשדיברנו קודם על הדינו העצני, אז אין ספק שאת היסוד העדין באישיותו הוא שואב מאימא שלו. וכשהוא מדבר על אימא שלו בספר בבית אבי, הוא כותב ככה: מראה אימא בלילות שבת הוא אחד הזיכרונות המוקדמים ביותר שלי, מוקד האור השבועי של כל המשפחה המסובה על השולחן הגדול, כשהנרות דולקים במפמותות כסף, החלות נחוסות במפית לבנה ריקומה, וכל החדר נקי ומצוחצח, מדיף ריח נעים, שונה מכל ריחות ימות החול. אישה יפה הייתה ימי, ועד היום אני זוכר תווי פניה הדינים המוערכים, את שערה הגולש השחור, את עיניה הכאות והעמוקות, ואת מגע ידה הרך, אותו מגע יד שחווה עמוס חורב על כתפו, המגע של אמא. ואולי האנטיתזה לאמא זה אבא, אבא ראובן, שהוא היה איש קשה,
שאמר עליו יגאל אלון, גם אם הייתה, היינו מאבדים שיבולת אחת שהייתה נופלת מהעגלה, היינו יכולים לספוג נזיפות. ובגיל 13, יגאל פייקוביץ' עולה למצוות, ואבא אומר לו, פייקוביץ' יקר, זה יפה מאוד, כן, שאתה עכשיו ככה חייב בעול מצוות ותפילין, הכל יפה. אגב, זה הייתה עם משפחה, אם כן, עם זיקה למסורת, זה במושבות העלייה הראשונה, זה לא המורדים של אנשי העלייה השנייה. ובכל זאת הוא אומר, מצוות זה לא מספיק, יש פה עוד עניין שאנחנו צריכים, יש פה עוד עניין שאתה מחויב אליו, והוא נותן לו קופסת פח עטופה במפית לבנה, ובתוך הקופסה הזו הוא פותח, והוא מקבל אקדח. הוא אומר לו, הלילה, אתה יוצא לחלקת הבלות, חלקת הבלות המרוחקת, כמה קילומטרים מהיישוב צפונה, זה בעצם אדמות קיבוץ בית קשת, הקיבוץ הראשון של הפלמ"ח, והוא אומר לו, אתה יוצא הלילה ברגל, ואתה הולך לשמור שמה לבד, ויגאל משחק אותה קשוח, כן, הוא מעיד על עצמו שהוא זייף, והולך ומתפלל שלא להתקל בשודדים. אבל אשר יגור לא בא לו, ושודדים מגיעים, והוא עושה משהו נצטווה, אמרו לו, קודם כל תן להם להרגיש בנוח, תן להם לרדת מהסוסים, להתחיל לגנוב, אחר כך תפתח באש ותקפיד שלא לפגוע. כי אם תפגע, זה לופ שלא נגמר, זה מעגל שלא נגמר. הם מאוד הבינו את הבדואים ואת המרחב של הסביבה ואת הנקמות דם, ומאוד חששו מזה וידעו לכבד את זה. אז הוא ממתין, והשודדים לוקחים את הדבועה שנותרה בשדה, והוא יורה. אבל מה שנקרא יש דפה מסוכנת, הם לא ברחו, הם נשכבו וירו בו בחזרה, והוא בעצם נמצא עכשיו בתוך אירוע קרבי מאוד מסובך עבור ילד בן 13, ואז הוא שומע צעקות ברוסית, ואת אבא שלו שיורה מהרובה מאחוריו, וליווה אותו למעשה כל הלילה. וזה בעצם הקרב הראשון של יגאל אלון כילד בן 13 בחלקת הבלות לימים בית קשת. זמנים? בסדר? 10 דקות? כבר כנער, כנער, כתיכוניסט, מגיע לכפר בחור, מעט מגושם למראה, משקף אופר, לא כזה בכושר, זה גם חרוז, ושמו יצחק שדה, שלימים יכונה הזקן, ואותו יצחק שדה מגייס אותו לסוג של פעילות במסגרת מה שאז נקרא פוש, לפנות ערב, מה שנקרא זה אולי המדורה הראשונה של הפלמ"ח, לפנות ערב בקצה המושבה מתכנסת חבורה קטנה של בני נוער, יצחק שדה מסביר בקצרה את מהלך התרגיל, נצא בשביל לעבר הכפר המוגרבי, 4.5 קילומטר, נשים מערב, אני מקווה שניתקל בכנופיה, אם בשעת יציאתה לפעולה, אם בשעת נסיגתה, דבריו היו קצרים, תקיפים ברורים, היינו מופתעים, עד כה, טרם עשינו כדבר הזה, הגשה שנצטרבה לנוע לפנינו, יצחק שדה הוליך את השורה הקטנה, ולפנות בוקר הם חוזרים, הטור הקטן שב על עקבותיו, לפני עלות החמה פסענו ברחובה הראשי של המושבה, נבלענו בבסיס בחצר ביתנו, ליקטנו זמורות גפן יבשות, העלינו מדורה קטנה, התיישבנו סביבה, ויצחק החל מסכם את התרגיל. אני מאוד התרגשתי מהמדורה הזאת, אמרתי, זה, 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 המסביב למדורה, זו המדורה הראשונה. אין, זה פה מפקד הפלמ"ח, והמפקד הראשון של פלוגה א' בפלמ"ח, יושבים לראשונה מסביב למדורה, בכפר תבור, ופה יש גם את תמצית התפיסה של הפלמ"ח, לצאת החוצה מהיישוב, לשבילים, בלילה, לשים מערבים, לראות בבסיסים, כן ניתקל, לא ניתקל, אם אנחנו נהיה אדוני הלילה, אז יחדלו הערבים מלהיות, הם אותם האדונים של הלילה, וככל שנתרחק, בעצם כוח האדם שלנו מרתקים לעמדות הגנה פסיבית יצומצם, וזה בעצם התמצית תפיסה של הפלמ"ח. אנחנו רואים את התמונה המיתולוגית, פעלייה לחניתה, מפקד הפלמ"ח יצחק שדה ולצידו מפקד פלוגה א' יגאל אלון ומפקד פלוגה ב' משה דיין, במידה מסוימת הנמסיס של אלון מבחינת קווי האישיות. ועכשיו אחרי יגאל, אתם יודעים כבר למה קוראים לו יגאל, עכשיו נשאר איך פייקוביץ' הפך לאלון, שזה סיפור מאוד נחמד.
16 שנים לאחר המאורע, המאורע הוא אותו קרב בחלקת הבלות, עמדתי על המדשה במחנה המטה הכללי של צה"ל ברמת גן. בטקס השבעת אלופי צה"ל הראשונים, ראש הממשלה ושר הביטחון דאז דוד בן גוריון גזר עלינו בתקיפותו האופיינית להחליף את שמותינו הלועזיים בשמות עבריים. בן גוריון הציע הגלעדי. ישראל גלילי, כן, ראש המטה הארצי, הציע יוגב. אך במוחי צץ ועלה עץ האלון האבות שבחלקת הבלות, כן, הבלות בערבית זה עץ האלון, העץ שבקרבתו ידעתי את הקרב הראשון. ולכן, יגאל הוא יגאל אלון. יגאל על הגאולה של הצהרת בלפור, אלון על הקרב הראשון בחלקת הבלות בקיבוץ בית קשת. ומכאן למלחמה עצמה, מכיוון שיש המון מה לומר על המלחמה, אני אומר רק שתי אנקדוטות שהן קשורות בלחימה. בראשית המלחמה, בזירת הצפון, מבצע יפתח, יפתח גם היה כינויו של יגאל אלון בפלמ"ח. המבצע הזה גם נקרא, כן, יגאל פייקוביץ' תן חופשה. זה בעיקרון היה תל חי, אבל כאילו החיילים קראו לזה תן חופשה. כמה, שתי נקודות ששווה לשים לב אליהן. אחד, ינואר 48 זה אחד החודשים הקשים במלחמה, שבה בעצם מתחברת עוצמת האירועים. נפילתם של הלמדי באמצע החודש, אירוע חסר תקדים עד אז, לא היה דומה לו מבחינת אירוע לחימה, וכתיבם של אירועים כאלה הוא מרפא ידיים, והוא מכניס פחד בין השורות, ויגאל אלון הבין את זה מצוין, ומספר משה קלמן, מפקד הגדוד השלישי של הפלמ"ח, את הסיפור הבא. יום אחד מופיע יגאל אלון באלת השחר, מכניס אותי לחדר מבצעים, סוגר דלת, ניגש ואומר, אנחנו צריכים לבצע פשיטה על ססה. ססה זה לא מה שאתם מכירים היום, איפה שיש את הגלידה של בוזה וכמה מתקן חבלים. זה כפר מרוחק מאוד. היישובים סביבו זה לא היישובים שאתם מכירים היום. מירון זה ספסופה, זה הכל מרחב ערבי. למה דווקא ססה? בגלל מה שקרה עם הלמדי, והחלו להישמע לחישות שהיה זה מעשה של חוסר אחריות ואיבוד דעת, ששלחנו אותם לפעולה שלא ניתנת לביצוע, משום שלא ניתן לעבור טווח כזה, כן, לכפר עציון של 28 קילומטר בלילה אחד, הכרחו, הנה זה יגאל אלון, ממש ככה, הכרחו שנוכיח לעצמנו ולאחרים כי ניתן לעבור אף מרחק גדול יותר בלילה אחד, לבצע פעולה מוצלחת ולחזור בשלום. לימים, אני יודע שנמצא פה הקשר של אריאל שרון, כן, לא חוזרים בלי לבצע. הנה, מכאן זה מגיע, לא חוזרים בלי לבצע. לבצע פעולה מוצלחת ולחזור בשלום. המטרה האחרת של המבצע זה להוציא את היוזמה מידי הערבים ולאלצם לרתק אנשים לשמירה על הכפרים, וככה כבעצם מענה על הטראומה של הלמדי יוצאת פשיטה באמת נועזת, מאוד מאוד קשה משקרת התיאורים, חורף, לילה, בוץ, לססה. והדוגמה האחרונה שאיתה ננעל את, את החלק הזה, זה בעצם הקרב בצפת וההתמודדות עם משבר. הקרב הראשון בצפת, ולא נעלה פה בסיפורים על הכניסה של הפלמ"ח לאזור, להר כנען, לתוך העיר, זה אלעד פלד שאחר כך יהיה המנכ"ל שלו במשרד החינוך, שהיה מפקד פלוגה ומפקדה של העיר עד שהגיעו הכוחות הגדולים. אבל הקרב הגדול הראשון על צפת הוא בשישי למאי, וכולם אומרים, הנה הפלמ"ח הגיע, ובוודאי שהם עכשיו זה סוג של סופרמנים, והיה עד שהפלמ"ח הגיעו זה היה סאגה שלמה, ובטח הם ינצחו, והפלמ"ח יוצא להתקפה על העיר הערבית, וכדי להגיע לנקודת שליטה על העיר הערבית, יש למי שמכיר את צפת, את הפטמה שם, את מה שנקרא המצודה, ממש במרכז העיר, והיא חולשת על השכונות הערביות, ובעצם ההתקפה של הפלמ"ח מתנפצת על המצודה, עם הרבה נפגעים, כולל אחד מאנשי ההגנה המקומיים שנשארים שם וגופתו נשארת, וזה מייצר משבר לא פשוט. ולתוך המשבר הזה יגאל אלון מקבל את כל הדיווחים האלה מהמטה שלו בראש פינה, והוא לוקח איתו כיתת סיירים, בוגרי בית ספר כדורי, הבית ספר שבו הוא בעצמו גדל, ויחד עם כיתה הם עולים במשך יממה שלמה דרך מרחב עוין, מסתננים לתוך העיר, עוברים עמדה עמדה לחזק את הכוחות הלוחמים ולראות מה קורה בשטח, נותנים פקודות להמשך הלחימה,
אומר את זה יגאל אלון במילים שלו, הרוח בצפת היהודית ירדה, באם הסתערות הפלמח פעיר ההגנה לא עלתה יפה, קלו כל הקיצין, זאת הייתה האווירה, קלו כל הקיצין, זהו, נחתם דיננו. ידענו שאסור לתת לאויב בשום פנים לתקוף ראשון, מה שלימים יהיה בצהל עיקרון היוזמה וההתקפיות, כן? ההכרח הוא להקדימו אפילו ביום אחד, ראיתי הכרח אסור לצפת, ללמוד את ההתפתחות החדשה מקרוב עם פלמחאים צעירים בוגרי כדורי, הסתננו לצפת, רוח כלילה, אפשר לראות את החבר'ה שם, זה החבר'ה מכדורי, הוא מגיע לדעתי עוד עם החליפה שלו, והוא אומר, שוב נתחבר שאין ללמוד את המצב לעמיתו על פי דוח בכתב או בעל פה, כשם שאפשרי הדבר מתוך מראה העיניים, זה הפיקוד מלפנים שכל כך מאפיין את צהל, ושוב הדוגמה האישית, למדתי רבות בראש ובראשונה בשלבי הכרה, שאת התקפתנו יש לזרז ולהקדים, וכל יום עלול לקבוע את גורלה של עיר שסועה זו, תוכננה ואושרה התקפה מחודשת, שונה מהקודמת, ושוב עמסו בחורים על גבם תחמושת והספקה לקראת ההתקפה הבאה, וכעבור יומיים יוצאת ההתקפה השנייה והמוצלחת, צפת משוחררת, צפת שהמופתי ראה אותה כמקום שבו הוא יכונן את הממשלה שלו, הוא היה בלבנון, קרב מדהים, ורגע מדהים בעיניי, שהוא תמצית הרוח, תמצית המצביעות של יגאל אלון, זה השקף האחרון, אני פה אסיים ואומר שאני חושב שגם עמוס חורב מדבר על זה הרבה, שהספר הכי חשוב של יגאל אלון זה לא מסך של חול שבו הוא מפרט את תוכנית אלון המפורסמת, אלא דווקא כלים שלובים, הספר שבו הוא פורס את משנתו הרעיונית, ואני חושב שהוא היה איש מרחיק ראות ומפקד מדהים, כיוון שהוא קודם כל היה מה שנקרא ספרה וסייפה, איש ספר ולא רק איש חרב, ובספר הזה הוא גם יש נאום מאוד חשוב שלו, אני אגיד מתוכו רק שורה אחת, שהוא אומר מהי ציונות, הוא אומר בסופו של דבר הציונות זה בעצם המשכה של המורשת היהודית העתיקה, הציונות זה תנועת שחרור של עם אשר איבד את מולדתו, ובסופו של דבר הציונות היא חתירה בלתי נלאית לממש את חזונם של נביאי ישראל. ככה מגדיר האיש הזה מהי ציונות, אני חושב שטוב יהיה אם הרוח שלו תישאר בקרבנו, ואני חושב שהספר הכל כך חשוב שחיברת אביחי הוא, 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 הוא צעד בכיוון הזה, ואני אסיר תודה על הזכות להיות פה ולקחת חלק קטן במיזם המדהים הזה שהובלת. תודה רבה. והדבר הבסיסי בעיקרי בעצם, תוכנית אלון. כן. שיר מודרשת. כן, אני לא חושב שזה דבר עיקרי. אני לא חושב שזה דבר עיקרי. כן, לא, ודאי, מרחיק ראות. הרגע היחידי. נכון. שהגיש תוכנית. נכון, נכון. יש מבלגת עבודת אלון. נכון, נכון, נכון.